במרכזה של התוכנית, בית המשפט מבטל את החלטת שר הפנים וקובע, מבקשת המקלט היא פליטה. פעילות ופעילים ישראלים עוצרים בגופם את בניית מכשול ההפרדה בכפר וואלג'ה. הכתבה המרכזית תעסוק באופן שאמצעי התקשורת סיקרו את רצף האירועים הקשורים למותה של מפגינה בבילעין ומי הוא מקור המידע הבכיר עליו התבססו. ביקורת על התקשורת בנוגע לסקרי הבחירות שהוצגו לאחר הודעתו של יאיר לפיד על כניסתו לפוליטיקה. ולסיום, קול קורא להצטרפות לצוות הטלוויזיה החברתית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בישראל חיים אלפי מבקשי מקלט, אך מאז קום המדינה רק בודדים מהם זכו לקבל מעמד של פליט. בסוף חודש דצמבר ביטל בית המשפט המחוזי את החלטת שר הפנים בעתירה שהגישה מבקשת מקלט אתיופית באמצעות מוקד סיוע לעובדים זרים. בית המשפט קבע כי החלטת השר לדחות את בקשתה אינה סבירה וכי העותרת עומדת בתנאי האמנה בדבר מעמדם של פליטים. מדובר בפסק דין נדיר שבו בית המשפט אינו רק מציע למשרד ממשלתי לשקול מחדש את החלטתו לאור חוסר סבירות מסקנותיו, אלא קובע מפורשות כי אדם הוא פליט, הזכאי לתושבות ארעית בישראל, וזאת בניגוד לעמדת משרד הפנים. ולנושא אחר, אך עדיין בעניין פליטים, תושבי הכפר אל-וואלג'ה שמדרום לירושלים הם פליטי 48 מהאזור בו עומד היום המושב עמינדב. מאז 67 נתון הכפר במכבש לחצים מסוגים שונים, כגון הריסות בתים, התנחלויות הנבנות על אדמות התושבים, ובנייתה של גדר ההפרדה המתהדקת וחונקת את הכפר. The wall is just burdening more and more and more, and it's also frustrating more and generating more hatred. People here cannot really imagine how life would look like after the wall. We all fear the unknown. Now the unknown is growing up and getting higher every day and getting closer every day. That's how traumatizing it is. לאחר שעתירות התושבים לשינוי תוואי הגדר נדחו בבית המשפט, לא נותרו להם ולפעילים הישראלים שלצידם, אלא לפעול בערוצי המחאה והמאבק הציבורי. הגענו לכפר וואלג'ה והגענו לתוואי של עובדים על הגדר, על הקמת הגדר בכפר, והיה שם בולדוזר אחד שעבד. התיישבנו לפניו והוא הפסיק לעבוד, ו... המשכנו לשבת וניסינו לגרום לה, זאת אומרת שלא התחיל לעבוד כמה שיותר זמן. בזמן שישבנו שם, אנשים שהשתתפו בפעולה התקשרו לאנשים שהם מכירים בתקשורת וניסו לעניין אותם. אני יודעת שלא הגיעו, אני לא יודעת לגבי החשיפה אחר כך, אבל אני יכולה להגיד שזה חלק מהמאבק. כאשר יושלם מכשול ההפרדה בתוואי הנוכחי, וואלג'ה יהיה מוקף כולו בחומה, והגישה החופשית לכפר תתאפשר רק דרך מנהרה שתתחבר לבית לחם. לפני כחודש, במהלך הפגנה בכפר נבי סלח של יד רמלה, נהרג מוסטפה תמימי מירי של רימון גז שירה חייל צהל בחינון ישיר. סימן שאלה גדול מופנה לעבר החקירה שיבצע צהל והכיסוי התקשורתי שהיא תקבל. מקרה מבחן הוא סיקור מותה של ג'וואהר אבו רחמה, שנפגעה בהפגנה בבילעין לפני שנה. על ממצאי התחקיר והתנהלות התקשורת סביב מותה בכתבה הבאה. רוב אזרחי ישראל מעולם לא ביקרו בבילעין, נבי סלח או בגדה המערבית בכלל. הם סומכים על אמצעי התקשורת שיספקו תמונת מצב עדכנית ואמינה על הנעשה בגזרה השנויה במחלוקת. אך האם אמצעי התקשורת ממלאים את תפקידם? לפני שנה, ג'וואהר אבו רחמה, תושבת בילעין בת 36, נפגעה בהפגנה נגד גדר ההפרדה ונפטרה למחרת בבית החולים ברמלה. גרסת הפלסטינים הייתה שג'וואהר נהרגה משאיפת גז מדמיע שנורה על ידי החיילים, בעוד הצבא טען שג'וואהר כלל לא הייתה בבילעין ונפטרה מסרטן. למרות הגרסאות הסותרות, התקשורת הישראלית ברובה אימצה את גרסת צהל. מה קרה בבילעין בסוף השבוע? שום דבר, אומר צהל. מותה של המפגינה הוא המצאה מאלף ועד תו. אורל, כתבנו. התקשורת הישראלית אימצה באופן מוחלט
הארגונים קשב ויש דין הציגו לאחרונה מחקר אשר בחן את הסיקור התקשורתי של האירוע בו ג'וואר נהרגה. בידיעות ומעריב מבליטים באופן אנונימי חשדות של צהל נגד גרסת הפלסטינים. הגרסה הפלסטינית עצמה היא נדחקת לתוככי הכתבות. הפלסטינים כשהם אומרים משהו זה חשוד. בחירת הכותרות, בחירת הניסוח, עלילת בלעין, האם זו עלילה? זו שאלה כמעט שיש בה תשובה. מוות בשתי מערכות. לאחר מותה של ג'וואר, בני משפחתה יצרו קשר עם עורך הדין מיכאל ספרד, שהחל באיסוף עדויות. אז אנחנו מבינים את התצהיר של נהג האמבולנס, שהסיע אותה מאזור שבו היא קרסה לבית החולים, שאומר, היא נחנקה מגז. ויש לנו את הסיפור של הבן אדם שניגש אליה כשהיא קרסה והרים אותה והכניס אותה הביתה, ואנחנו מתחילים לבנות את הסיפור ומדברים עם כל הכתבים, מראים להם שזה כך. במיוחד בבוקר קמים והסתבר שאנחנו דיברנו עם הבן אדם הלא נכון, משום שהעורכים בסופו של דבר עושים מה שהם רוצים, וזה נכון, לכתבים היה את המידע, משום ש... ופה ושם גם הכניסו את המידע, אבל המידע נכנס בצורה כזו שאין לו שום ערך. עכשיו, אני משוכנע שהגישה הזו שלי אין לאורחים, יש לצהל. זה הרי ברור. מותה של המפגינה. בדיווח של ערוץ 10, ששודר יומיים לאחר מותה של ג'וואר, גרסת צהל קיבלה בולטות ניכרת בדברי הכתב ובכותרות המוצגות על המסך. תחקיר של צהל קובע שהמפגינה לא מתה מירי צהל, אלא מתה מסרטן. התחקיר הזה קובע שהמפגינה הייתה מאושפזת 10 ימים בבית החולים הפלסטיני ברמלה, עם ככל הנראה סרטן הדם. אלא שגרסת צהל שהובלטה באמצעי התקשורת, התבררה כעבור כמה ימים כחסרת כל בסיס. אני הייתי מעורב בניסיונות להדוף את הסיפורים המופרכים, הדמיוניים והמצוצים מן האצבע, שהופצו על ידי, ועכשיו אנחנו יכולים לומר, משום שהמקור הזה הוא נחשף, נדמה לי בג'רוזלם פוסט, אלוף פיקוד מרכז, אבי מזרחי, שבשיחות רקע עם עיתונאים, שהם לא לייחוס, המציא המצאה על, על, על מחלת סרטן. עכשיו, יש המון תעוזה לגנרל, לאלוף, שאומר אמירה כזו. התעוזה היא שהוא כנראה בטוח שהכתבים לא ילכו לבדוק. כנראה שבן אדם שמעז לומר דבר כזה לעיתונאים בתדריך, מאמין שזה יעבור, אף אחד לא יבדוק את זה כמו שצריך. כעבור כמה שבועות הצבא שינה את גרסתו. תחקיר פיקוד מרכז אישר שג'וואר נפגעה מגז מדמיע שנורה בהפגנה, אך קבע שצהל אינו אשם במותה. התקשורת הישראלית, כהרגלה, שיתפה פעולה. פה זה ניסוח עובדתי, סיבת המוות של המפגינה, טיפול כושל בבית החולים ברמלה. מעריב ישראל היום וערוץ אחד מקבלים כלשונה את הגרסה שצהל לא אחראי. המפגינה מתה בגלל מחדל רפואי. היכולת של עורך לנסח כותרת בסגנון עובדתי קובעת באופן עמוק את הרושם של הקורא. מסיקור האירועים שהובילו למותה של ג'וואר אבו רחמה, למדנו שמבחינת התקשורת הישראלית, נציגי הצבא לא מאבדים את אמינותם, גם כשהם נתפסים בשקר. דיון בבית המשפט הגבוה לצדק בעתירה שהגיש יש דין צפוי להתקיים בעוד מספר חודשים. זאת לאחר שהפרקליטות הצבאית הודיעה כי לא תיפתח חקירה פלילית בעניין מותה של ג'וואר. השבוע פצחו גופי התקשורת המרכזיים בסקרים שונים לגבי תוצאות הבחירות האפשריות לו היו מתקיימות כיום. זאת לאור הודעתו של יאיר לפיד על הצטרפותו לפוליטיקה והערכה כי יקים מפלגה בראשותו. רוב גופי התקשורת התייחסו בממצאי הסקר רק למפלגות היהודיות או הציוניות, ואילו הממצאים לגבי מספר המנדטים להם זוכה כל מפלגה ערבית או לא ציונית נעדרו. במקרים מסוימים התייחסו הכתבים למפלגות הלא ציוניות כמקשה אחת בשם המפלגות הערביות. והנה התוצאות. כן, הליכוד בראש עם 30 מנדטים. במקום השני המפלגה החדשה של יאיר לפיד עם 16 מנדטים. קדימה וישראל ביתנו כל אחת עם 14 מנדטים. מפלגת העבודה עם 12, ש"ס עם 9 מנדטים. הבית היהודי והאיחוד הלאומי 6, יהדות התורה 5, מרץ 4, והמפלגות הערביות
10 מנדטים. דווקא כאשר מתקיים במרחב הציבורי והתקשורתי שיח בנושא הדרה, ראוי היה כי אמצעי התקשורת יפנימו ולא ידירו את המפלגות הערביות מהשיח הפוליטי. נדגיש כי מעריב אנרג'י שהציג את אותו הסקר שהיה בערוץ 10, דווקא כן ציין את מספר המנדטים הצפוי למפלגות הערביות והלא ציוניות. ולסיום, אם אתם זוכרים שהייתה כאן מחאה בקיץ האחרון, ומחפשים מסגרת הולמת להשפיע, בטלוויזיה החברתית קיימת קבוצה של פעילים ופעילות המשתפים פעולה ליצירת כתבות מצולמות המקדמות נושאים חברתיים שאינם מסוקרים באמצעי התקשורת הנפוצים. אנו מזמינים אתכם להצטרף לצוות בו תקבלו הכוונה אישית וציוד מקצועי ולקחת חלק ולעורר מודעות ציבורית למקרים של פגיעה בזכויות האזרח, הפליה ומחדלים של רשויות ומוסדות. ניתן ליצור עמנו קשר באמצעות טופס ההצטרפות המצוי באתר הטלוויזיה החברתית. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה.